שלום, תודה שחזרתם אליי. אחרי שראינו את החיתוך, את האיחוד ואת ההפרש, הגיע תורו של הסכום. אז בואו נצא לדרך. סכום בין מרחבים וקטוריים. הנה ההגדרה. יש לי V מרחב וקטורי מעל השדה F, יש לי U ו-W, שני תתי מרחבים של V. זוכרים? בשביל להגדיר סכום, צריך לדעת לחבר איברים בין הקבוצות. איזה מזל שבמרחב וקטורי אנחנו יודעים לחבר איברים. הסכום בין שני תתי רחבים הוא אוסף כל הוקטורים ב-V שניתנים לכתיבה כסכום של איבר ב-U ואיבר ב-W. U ועוד W שווה, כל האיברים מהצורה U ועוד W, כאשר U שייך ל-U וגם W שייך ל-W. מחברים אחד מפה עם אחד מפה, אחד מפה עם אחד מפה. בואו ישר נראה דוגמה. אני לוקחת את v להיות המטריצות מסדר n על n, הריבועיות. ניקח את u להיות מטריצות משולשות עליונות מסדר n. כזכור, w מרחב המטריצות המשולשות תחתונות מסדר n על n. אז מה יהיה u ועוד w? זה כל המטריצות שהן סכום של משולשת עליונה ועוד משולשת תחתונה. משולשת עליונה מסדר n כמובן. אבל אלה למעשה, כל המטריצות הריבועיות, נכון. אז אם עשינו u ועוד w וקיבלנו את כל המטריצות, קיבלנו מרחב וקטורי. וכמובן שאנחנו תכף נראה שזה לא במקרה. אבל בואו נראה למה באמת יוצאות כל המטריצות. הנה דוגמה, נדגים את זה עבור n שווה 2, זה מספיק. הנה מטריצה a, 2 על 2, a, b, c, d. אני אכתוב אותה כסכום של משולשת עליונה ומשולשת תחתונה. הנה a, b, 0, d. עכשיו אני רוצה לקבל a, b, c, d, לכן ל-a נחבר את 0, ל-b נחבר את 0, את 0 נחבר עם c כדי לקבל c, ואחר כך יש לי כאן d ולכן נשאר לי 0. הצלחתי לפרק. רגע, אני יכולה לכתוב את זה גם קצת אחרת. אני יכולה לכתוב את זה כ-0, b, 0, 0, זו משולשת עליונה, וכדי להשלים ל-a, b, c, d, ניקח כמשולשת תחתונה a, 0, c, d. הצלחנו לעשות את זה? בשתי דרכים שונות. וזוכרים, אם יש לנו שתי דרכים, כנראה יש אינסוף דרכים. אבל עדיין, כל מטריצה היא סכום של, סימט... של משולשת עליונה ומשולשת תחתונה. ולהפך, משולשת עליונה ועוד תחתונה, זו מטריצה אין עליהן. ולכן קיבלנו שוויון בין הקבוצות. הסכום של משולשת עליונה ומשולשת תחתונה, זה כל המטריצות מסדר אין עליהן. אז הנה המשפט שלנו, v מרחב וקטורי מעל f, u ו-w שני תתי מרחבים. המשפט אומר שהסכום u ועוד w תמיד תת מרחב. זוכרים מה היה לנו? החיתוך תמיד יצא תת מרחב, האיחוד יצא תת מרחב אך ורק במקרה של החלה. וההפרש יצא תמיד לא תת מרחב, אלא אם כן זה היה המקרים הטריוויאליים. ועכשיו יש לנו את הסכום, והסכום יוצא שהוא תמיד תת מרחב. בואו נוכיח את זה. הנה ההוכחה. U ו-W הם שני תתי מרחבים, אני רוצה להראות ש-U ועוד W הקבוצה החדשה הזו, של U ועוד W היא גם תת מרחב של V. בשביל זה אנחנו נוכיח את שלוש התכונות של תת מרחב. נתחיל מ-א', U ועוד W לא קבוצה ריקה, אני יודעת בוודאות שאפס נמצא ב-U וב-W כי הם תתי מרחבים, ולכן ניקח את אפס ונכתוב אותו כאפס ועוד אפס. לקחתי את אפס וכתבתי אותו באמצעות נציג מ-U, אפס, ועוד נציג מ-W, אפס. יכול להיות שיכולתי לכתוב את זה גם אחרת, אבל בלי שתגידו לי מי זה U ומי זה W, אני לא יודעת, אבל כאפס ועוד אפס, בוודאות אפשר לכתוב. זהו, אז יש לי לפחות וקטור אחד שהוא סכום של 1 מ-U ו1 מ-W וזה 0 והקבוצה שלנו היא לא ריקה. עכשיו נראה ש-U ועוד W סגור לחיבור. אז אני לוקחת שני וקטורים, V1 ו-2 שנמצאים בסכום. אני רוצה להראות שהוקטור החדש הזה, V1 ועוד V2, גם הוא שייך לסכום. אז אם אני יודעת ש-V1 ועוד V2 נמצאים בסכום, <אנת> מה זה אומר לפי הגדרת הסכום? זה אומר שכל אחד מהם הוא סכום של אחד מפה ואחד מפה. בצורה רשמית, קיימים U1, U2 ו-U, W1, W2 ו-W, כך ש-V1 יהיה U1 ועוד W1, את V1 אני כותבת כאחד מפה ועוד אחד מפה, וגם V2 הוא U2 ועוד W2, אחד מפה ועוד אחד מפה. עכשיו בואו נעשה חשבון. v1 ועוד v2, למה הוא שווה? נציב, נקבל u1 ועוד w1 זה v1, שאליו אנחנו מחברים את u2 ועוד w2, שזה היה v2. עכשיו, נשתמש בתכונות 2 ו-3 של מרחב וקטורי. זוכרים מה זה אומר? יש לי חוק החילוף וחוק הקיבוץ. מותר לי לשנות את הסדר כרצוני ולקבץ ולחבר אותם כמו שאני רוצה. והנה מה יוצא לי מכל זה. אני יכולה את הסכום הזה לכתוב כ U1 ועוד U2 ביחד, ועוד W1 ועוד W2 ביחד. אבל רגע, זוכרים? U1 ו-U2 נמצאים ב-U. לכן הסכום גם נמצא ב-U, כי זה מרחב וקטורי והוא סגור לחיבור. כנ"ל לגבי ה-W'ים, W1 2 נמצאים ב-W, W מרחב סגור לחיבור, ולכן, מהגדרת הסכום והסגירות לחיבור של U ו-W, מה אני אקבל? ש-V1 ועוד V2 הוא בעצם איזשהו וקטור מ-U ועוד איזשהו וקטור מ-W, ולכן גם הוא נמצא ב-U ועוד W, כי הצלחתי לכתוב אותו כסכום. של אחד מפה ואחד מפה. מי זה האחד של U? U1 ועוד U2. מי זה האחד של W? W1 ועוד W2. ג' אנחנו נראה ש-U ועוד W סגור לכפל בסקלה. ניקח V שנמצא ב-U ועוד W, ניקח סקלה, אנחנו רוצים להוכיח שאלפא V גם נמצא ב-U ועוד W. כפלתי בסקלה, נשארתי בקבוצה. V נמצא ב-U ועוד W, ולכן אפשר לכתוב את v כאיזשהו וקטור מ-u ווקטור מ-w. בואו ניקח כזה ונקבל v שווה ל-u ועוד w. עכשיו בואו נראה איפה נמצא alpha v. alpha v שווה, שוב אנחנו מציבים, מקבלים alpha כפול u ועוד w. עכשיו נשתמש בתכונה 10 של מרחב וקטורי שאומר לי, רגע, את יכולה לפתוח סוגריים, נקבל alpha u ועוד alpha w. שוב. U נמצא ב-U, U מרחב וקטורי סגור לכפל בסקלר, לכן גם Alpha U נמצא ב-U. באותו אופן Alpha W נמצא ב-W. לכן, מהגדרת הסכום והעובדה ש-U ו-W סגורים לכפל בסקלר, אנחנו מקבלים ש-Alpha V נמצא ב-U ועוד W. זהו, זה משלים לנו את ההוכחה. כמובן שעכשיו נשים לב ש-u ו-w מוכלים ב-u ועוד w. כלומר, מה זה אומר ש-u ועוד w מוכלים ב-u ועוד w? זה אומר ש-u ו-w הם תתי מרחבים של u ועוד w. למה זה נכון? בואו אני אראה לכם. כל u קטן שנמצא ב-u גדול, שנמצא במרחב, אני אוכל לכתוב אותו כ-u ועוד 0, כי 0 אדיש לחיבור. מי זה 0? זה יהיה הנציג שאני בוחרת ב-W. כלומר, כל איבר מ-U, אני יכולה לכתוב אותו כאיבר מ-U ואיבר מ-W. הנציג מ-U זה הוא עצמו, הנציג מ-W זה 0. אותו דבר אני אעשה עם וקטורים ב-W. כל W ב-W אני אכתוב אותו בתור. הנציג מ-U יהיה 0, והנציג מ-W יהיה הוא עצמו. מאחר ואני יכולה לעשות את הכתיבה הזו, נובע אוטומטית שגם U וגם W הם תתי מרחבים של U ועוד W. עכשיו נראה דוגמאות. אה, לפני זה אני רוצה להראות לכם משהו מאוד נחמד. U חיתוך W מוכל ב-U וב-W. הרגע אמרנו ש-U ו-W מוכלים ב-U ועוד W. ו-U בעוד W, אמר המשפט, הוא תת מרחב של V, כלומר U ועוד W מוכל ב-V. תראו את השרשרת הזאת. איפה האיחוד, שואלים אותי, לאן הוא נעלם? אז האיחוד הוא לא תת מרחב, אז הוא פחות מעניין אותנו, אבל נזכור ש-U ועוד W יושב בתוך הסכום U ועוד W, כי U שם ו-W שם, לכן האיחוד שם, אבל הוא יושב שם כתת קבוצה. ולא כתת מרחב, כי האיחוד הוא לא תת מרחב. שאלה יפה, תודה רבה. זהו, עכשיו הגיע הזמן לדוגמאות. אז אני לוקחת את v להיות r4. הנה המרחב הראשון שאני בוחרת, u יהיה כל האיברים a, b, c, d ב-r4, כך ש... C ועוד d שווה ל-0, וגם a וגם b הם 0. בעצם האיברים שם נראים כך. 0, 0, כי אמרנו ש-a ו-b הם 0, d מינוס d. למה? כי אמרנו ש-c ועוד d שווה ל-0, אז אחד הוא d והשני הוא מינוס d. בואו ניקח עוד מרחב. w יהיה כל a, b, c, d באר ארבע, כך ש-a שווה ל-b שווה ל-d. איך זה ייראה? הנה. a שווה ל-b, לכן a, a, וגם d שווה ל -D, לכן גם במקום d כתבתי את a. a ו-c כמובן יכולים להיות כל מספר. A. ועכשיו אנחנו שואלים את עצמנו, לא נראה כמובן שאלה תתי מרחבים, את זה אתם תעשו לבד, ואנחנו נשאל את עצמנו איך ייראה וקטור בסכום. אז וקטור בסכום אפשר לכתוב אותו בתור וקטור מהצורה 0, 0, D מינוס D, ועוד וקטור מהצורה A, A, C, A. בואו נראה דוגמה. אני רוצה לקחת וקטור ולכתוב אותו בתור תבנית כזו ועוד תבנית כזו. זה יגיד לי שהוא נמצא בסכום. הנה, 4, 4, 7, 13. אני שואל את עצמי, האם הוא נמצא ב-U ועוד W? בואו ננסה לכתוב. אני רואה שפה יש 0, 0, לכן אין ברירה, חייב להיות כתוב כאן 0, 0. אבל אני רוצה להגיע ל-AA, אצלי זה 4-4, לכן אין ברירה. שני המקומות האלה חייבים להיות 4, אבל ב-W גם המקום האחרון הוא 4, ולכן גם פה כתוב 4, אין לזה ברירה. עכשיו פה כתוב 4, אצלי יש 13, לכן אין לנו ברירה, באזור הזה חייב לבוא 9. אבל, כתוב לי פה מינוס d, d. כלומר, אם פה יש 9, אין ברירה. מה חייב לבוא פה? מינוס 9. אני רוצה להגיע ל-7, ולכן אין ברירה. במקום הזה חייב להופיע 16. ועכשיו, שימו לב. 0, 0, מינוס 9, 9, זה התבנית של u. 4, 4, 16, 4 זה התבנית של w. a, a, c, a. הצלחתי לכתוב את 4, 4, 7, 13 כסכום של איבר מ-U, 0, 0 מינוס 9, 9, ועוד איבר מ-W, 4, 4, 16, 4. ולכן, האם הוא נמצא ב-U ועוד W? התשובה היא כן. לעומת זאת, 2, 1, 3, 4, בטוח שהוא לא נמצא ב-U ועוד W. אין סיכוי שאני אצליח לפרק אותו לתבנית מהצורה 0, 0, כי זה יחייב שכאן יהיה כתוב את אותו מספר, ואם יש לי 0, 0, לחבר את אותו מספר ולהגיע ל-2, 1, אין שום דרך לעשות את זה. ולכן, 2, 1, 3, 4 נמצא ב-R4, אבל לא נמצא ב-U ועוד W. הוא לא נמצא שם, אי אפשר יהיה לפרק אותו לפי התבניות האלה. כמובן שאנחנו לא עובדים ככה על ידי ניחושים, זו הדוגמה הראשונה שהראיתי לכם איך זה עובד ואיך עושים את זה. אחרי זה נראה איך פותרים משוואות שמובילות אותנו לפירוקים הנכונים. נשים לב שבניגוד לדוגמה הקודמת עם המטריצות המשולשות, כאן קיבלנו רק דרך אחת לכתוב את 4, 4, 7, 13, כסכום של 1 מ-U ו-1 מ-W. היה לנו רק פתרון יחיד, לא יכולנו לבחור פה שום דבר. כל המספרים נכפו עלינו, בגלל שפה היה 0, פה היה 4, וה-4 הזה הוביל ל-9, וה-9 ל 9, וה-9 ל-16. וה לא יכולנו לבחור שום דבר כרצוננו. היה לנו רק פירוק אחד. בואו נראה עוד דוגמה, עכשיו תיקח שוב את המטריצות, אנחנו מאוד אוהבים את המטריצות, מסדר n על n, נבחר את u להיות מטריצות סימטריות, w יהיו מטריצות אנטי סימטריות מסדר n, אז u ועוד w זה כל המטריצות שהן סכום של מטריצה סימטרית ומטריצה אנטי סימטרית. אני מאוד מקווה שאתם זוכרים שאלה כל המטריצות. זוכרים את זה? הנה מטריצה מסדר LR, אני כותבת אותה כחצי A ועוד AT ועוד חצי A מינוס AT, תפתחו סוגריים באמת יוצא A, וחצי A ועוד AT זה סימטרית, חצי A מינוס AT היא אנטי-סימטרית, וקיבלנו, נכון, ש-V שווה ל-U ועוד W. כל מטריצה של U ועוד W נמצאת ב-V, כל מטריצה ב-V היא סכום של סימטרית ועוד אנטי-סימטרית, ולכן, פה, בניגוד לדוגמה הקודמת שמצאנו וקטור שלא בסכום, כאן כל מטריצה בסכום. לכן הפעם תת-המרחב u ועוד w יצא כל המרחב, כל v. גם הפעם קיבלנו שכתיבה זו היא יחידה. אנחנו רוצים להראות את התופעה הזו בצורה רשמית. בואו ניתן הגדרה לכתיבה יחידה או כתיבה לא יחידה. סכום ישר, ההגדרה אומרת, יהי v מרחב וקטורי מעל השדה f ויהיו u ו-w שני תתי מרחבים. מרחב הסכום בין שני תתי מרחבים נקרא סכום ישר ומסומן u ועוד עם e מגול w, עם כל וקטור v ב-u ועוד w, כל וקטור שם, ניתן לכתיבה באופן יחיד כסכום של איבר מ-u ואיבר מ-w. כלומר, אם וקטור שנמצא בסכום שהוא איבר מ-U ואיבר מ-W, יש רק דרך אחת לכתוב את זה, אנחנו אומרים שהסכום הוא ישר, ואנחנו כותבים U ועוד עיגול W. אם יש יותר מדרך אחת לכתוב את זה, אז אנחנו כותבים פשוט U ועוד W. ככה אנחנו מספרים לעולם, האם הכתיבה היא יחידה או לא יחידה. האם יש לי רק דרך אחת לעשות את זה? או כמה דרכים לעשות את זה. בואו נראה דוגמה. אני לוקחת את v להיות מטריצות 2 על 2, ריבועיות ממשיות. אני לוקחת את u1 להיות מטריצות משולשות עליונות. ואני לוקחת את w1 להיות מטריצות משולשות תחתונות. מסדר n, כמובן שאצלנו n שווה ל-2. ועכשיו אני כותבת, לוקחת את המטריצה A, וכבר ראינו שכשמדובר במשולשות, אני יכולה לכתוב את A בשתי דרכים שונות לפחות. הנה דרך אחת, והנה הדרך השנייה שכבר ראינו, ואני בטוחה שתמצאו עוד הרבה דרכים לעשות את זה. למעשה אין סוף דרכים, אבל יש יותר מדרך אחת. ולכן, בנוסף גם קיבלנו שכל מטריצה אפשר לכתוב ככה, ולכן אנחנו יכולים להגיד שהמטריצות n על n, או במקרה שלנו המטריצות 2 על 2, אפשר לעשות את זה n על n, הן שוות ל-u1 ועוד w1. ואנחנו לא שמים עיגול סביבה ועוד. למה? כי יש לנו הרבה מאוד דרכים לעשות את זה. אבל... כשלקחנו את U ו-W להיות סימטריות ואנטי-סימטריות, קיבלנו שיש רק דרך אחת לעשות את זה. ולכן, במקרה הזה, אנחנו, הסכום פה הוא לא ישר, אבל אם ניקח סימטריות ואנטי-סימטריות, שם יש רק דרך אחת לכתוב מטריצה כסכום של אחת מפה ואחת מפה. לכן במקרה ההוא נקבל ש-RNN שווה ל-U ועוד עיגול W. ואז צופה מן הצד. שרואה שכתוב פה u ועוד עיגול w, הוא יודע. מישהו כבר בדק עבורי, שכל איבר בסכום, אפשר לכתוב אותו בצורה יחידה, כאחד מפה ואחד מפה. ואם אנחנו רואים u1 ועוד w1 ללא עיגול סביב הסכום, זה אוטומטית אומר לנו שיש הרבה דרכים לעשות את זה. זהו, בשיעור הבא אנחנו נחזור על ההגדרה. וניתן איזשהו משפט שמאפשר לנו לבדוק בצורה מאוד פשוטה האם הסכום הוא ישר או לא ישר. זהו, תודה רבה לכם.